יודע שזה לא יעמוד למבחן. מחר ב-11 בבוקר את עומדת לנתח את שמואל נצר. הגיעו. אדוני ראש הממשלה. פרי קול לשמואל. הוא לא ישרוד את הניתוח. נהרוג אותו. את ראש הממשלה. אנחנו בכל מקום ואנחנו יודעים עלייך הכל. את אף פעם לא לבן. לא משאיר אותם לבן. לא משנה מה קורה. שני אלני ומורה, מה כבר יכולים לעשות? את הולכת להרוג את ראש הממשלה היום. את הולכת להציל את המשפחה שלה.